שלום לכולם, כאן ניצן חן רזאל עם הפרשה המנגנת, פרשת וילך, וילך משה. משה רבנו מסיים את הקריירה שלו, נפרד מהעם במסרים של תקווה. ליהושע, שלו הוא מעביר את ההנהגה, הוא מברך אותו במילים הידועות חזק ואמץ, וגם את העם, חזקו ואמצו, אל תראו ואל תארצו, כי השם אלוקיך הוא ההולך עמך, לא ירפך ולא יעזבך. איזה יופי, לא רק שהשם לא יעזוב אותנו ולא ירפה מאיתנו, רש"י מפרש את המילים האלה, לא ירפך ולא יעזבך, באופן כזה, הוא אומר, לא ייתן לך רפיון להיות נעזב ממנו. תראו איזה יופי, גם מהצד שלנו, השם לא ייתן לנו רפיון מלהיות מחוברים אליו. אז גם אם לא נהיה חזק ואמץ כל הזמן, לפעמים הידיים כן מתעייפות, כן מרגישות את כובד המסע, לפעמים הלב מתרחק, עדיין יש לנו הבטחה. שלא רק שהשם לא יעזוב אותנו ולא ירפה מאיתנו, אלא גם לנו, אנחנו לא נרגיש את הרפיון, מה שבתוכנו עמוק ירגיש את זה. ואני חושב שעכשיו אנחנו נכנסים לשנה חדשה עם תקווה חדשה, עם תפילה חדשה בלב, ואני מאחל לכולנו שניתן ללב להתמלא בגעגוע, ברצון להתקרב, ושתהיה לנו שנה טובה עם בשורות טובות וגמר חתימה טובה. תודה רבה. עם אלפים תהילתך, עם אלפים כל היום תפארתך. אה, איי, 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 אל תשליחני לזקנה, ככלות כוחי אל תעזבי, ככלות כוחי אל תעזבי. תודה רבה לכם, אם אהבתם אתם מוזמנים לעשות לייק, להירשם לערוץ, ונתראה בעזרת השם בסרטון הבא. אז שבת שלום, גמר חתימה טובה, להתראות.